פרק כ"א. ויגשו ראשי אבות הלוויים אל אלעזר הכהן ואל יהושע בן נון ואל ראשי אבות המטות לבני ישראל, וידברו עליהם בשילו בארץ כנען לאמור, אדוני ציווה ויד משה לתת לנו ערים לשבת ומגרשיהן לבהמתנו. ויתנו בני ישראל ללוויים מן נחלתם אל פי אדוני את הערים האלה ואת מגרשיהן. ויצא הגורל למשפחות הקהתי, ויהי לבני אהרון הכהן מן הלוויים ממטה יהודה וממטה השמעוני וממטה בנימין בגורל ערים 13, ולבני קהת הנותרים ממשפחות מטה אפרים וממטה דן ומחצי מטה מנשה בגורל ערים 10, ולבני גרשון ממשפחות מטה יששכר וממטה אשר וממטה נפתלי ומחצי מטה מנשה ובשן בגורל ערים 13, לבני מררי למשפחותם ממטה ראובן וממטה גד וממטה זבולון ערים 12, ויתנו בני ישראל ללוויים את הערים האלה ואת מגרשיהן כאשר ציווה אדוני ביד משה בגורל. ויתנו ממטה בני יהודה וממטה בני שמעון את הערים האלה אשר יקרא את הן בשם. ויהי לבני אהרון ממשפחות הקהתי מבני לוי, כי להם היה הגורל ראשונה. ויתנו להם את קריית ארבע אבי הענוק, היא חברון בהר יהודה, ואת מגרשיה סביבותיה, ואת שדה העיר ואת חצריה נתנו לחלב בן יפונה באחוזתו. ולבני אהרון הכהן נתנו את עיר מקלט הרוצח, את חברון ואת מגרשיה, ואת לבנה ואת מגרשיה, ואת יתיר ואת מגרשיה, ואת אשתמוע ואת מגרשיה, את חולון ואת מגרשיה, ואת דביר ואת מגרשיה, ואת עין ואת מגרשיה, ואת יוטה ואת מגרשיה, את בית שמש ואת מגרשיה, ערים 9 מאת שני השבטים האלה. וממטה בנימין את גבעון ואת מגרשיה, את גבע ואת מגרשיה, את ענתות ואת מגרשיה, ואת עלמון ואת מגרשיה, ערים 4. כל ערי בני אהרון הכהנים, 13 ערים ומגרשיהן. ולמשפחות בני קהת הלוויים, הנותרים מבני קהת, ויהי ערי גורלם ממטה אפרים. ויתנו להם את עיר מקלט הרוצח, את שכם ואת מגרשיה בהר אפרים, ואת גזר ואת מגרשיה, ואת קבציים ואת מגרשיה, ואת בית חורון ואת מגרשיה, ערים 4. וממטה דן את אל תקה ואת מגרשיה, את גיבטון ואת מגרשיה, את איילון ואת מגרשיה, את גת רימון ואת מגרשיה, ערים 4. וממחצית מטה מנשה, את תענך ואת מגרשיה, ואת גת רימון ואת מגרשיה, ערים 2. כל ערים 10 ומגרשיהן, למשפחות בני קהת הנותרים. ולבני גרשון ממשפחות הלוויים, מחצי מטה מנשה, את עיר מקלט הרוצח, את גולן בבשן ואת מגרשיה, ואת באשתרה ואת מגרשיה, ערים 2. וממטה יששכר, את קישיון ואת מגרשיה, את דוברת ואת מגרשיה, את ירמות ואת מגרשיה, את עין גנים ואת מגרשיה, ערים 4. וממטה אשר, את משאל ואת מגרשיה, את עבדון ואת מגרשיה, את חלקת ואת מגרשיה, ואת רחוב ואת מגרשיה, ערים 4. וממטה נפתלי, את עיר מקלט הרוצח,
את קדש בת גליל ואת מגרשיה, ואת חמות דור ואת מגרשיה, ואת קרטן ואת מגרשיה, ערים שלוש. כל ערי הגרשוני למשפחותם, 13 עיר ומגרשיהן. ולמשפחות בני מררי הלוויים הנותרים, מאת מטה זבולון, את יוקנעם ואת מגרשיה, את קרטה ואת מגרשיה, את דמנה ואת מגרשיה, את נהלל ואת מגרשיה, ערים ארבע. וממטה גד, את עיר מקלט הרוצח, את רמות בגלעד, ואת מגרשיה, ואת מחניים, ואת מגרשיה, את חשבון, ואת מגרשיה, את יעזר, ואת מגרשיה, כל ערים ארבע. כל הערים לבני מררי למשפחותם, הנותרים ממשפחות הלוויים, ויהי גורלם ערים 12. כל ערי הלוויים בתוך אחוזת בני ישראל, ערים 48 ומגרשיהן, תהיינה הערים האלה עיר עיר, ומגרשיה סביבותיה, כן לכל הערים האלה. וייתן אדוני לישראל את כל הארץ אשר נשבע לתת לאבותם, וירשוה וישבו בה. וינח אדוני להם מסביב ככל אשר נשבע לאבותם, ולא עמד איש בפניהם מכל אויביהם, את כל אויביהם נתן אדוני בידם. לא נפל דבר מכל הדבר הטוב אשר דיבר אדוני אל בית ישראל, הכל בא.